שלום לכולם, היום אני מכינה עוגת תמרים פחושה בחמש דקות. אני מאוד מקווה שהחברים הקונדיטורים שלי לא ייפלו מהכיסא, אבל ככה עושים עוגות של בית. מתחילים. קודם כל תדליקו את התנור ל-180 מעלות חום לפני שאתם מתחילים בכלל להקציף את המרכיבים. אוקיי, 5 ביצים עם כוס סוכר, מקציפים אותם עד שרואים שמתקבלת צעיפה תפוחה ובהירה. הנה אנחנו כבר מקבלים צעיפה מאוד בהירה, עוד משהו כמו חצי דקה. ואנחנו מסיימים. אוקיי. אני מוסיפה 2 כוסות קמח תופח. שלושת רבעי כוס שמן, 400 גרם תמרים, ממרח תמרים, כוס תה רותח, חצי כפית אבקת סודה לשתייה וכפית אבקת קינמון. ואת כל המרכיבים האלו אני מקציפה שוב. לא תאמינו, אבל עוד חצי דקה אנחנו מסיימים. אוקיי, המסה שלנו מוכנה. אני מעבירה אותה לתבנית. אני אשמן את התבנית. צריך לשמן את התבנית היטב. שהעוגה לא תדבק לדפנות, כי אחרי שהעוגה יוצאת מהתנור, אנחנו הופכים אותה על מגש. אתם יכולים גם לעשות את העוגה בתבנית בקוטר 26. היא תצא נפלאה גם כן. אוקיי. אני מפזרת גם מעט קמח אחרי ששימנתי את התבנית, זה יעזור לנו לחלץ את העוגה. מחלצים את העוגה מהתבנית אך ורק כשהיא מתקררת לגמרי, אם לא היא תתפרק לכם וחבל. אוקיי, בואו נעביר את המסה לתבנית. המסה נכנסת לתנור ל-40 דקות. חלפו 40 דקות, אני מוציאה את העוגה שלי מהתנור.
אוקיי. העוגה שלי יצאה מהתנור. אני ממתינה שהיא תתקרר לגמרי, ולאחר מכן אני הופכת אותה על גבי מגש. לא להתפתות ולהפוך אותה לפני הזמן, היא פשוט תתפרק לכם, אני מזכירה לכם שוב. אנחנו נמתין שהעוגה תתקרר, תכף אהפוך אותה על מגש, ותראו מה אנחנו נקבל. העוגה שלנו התקררה, אני אהפוך אותה על מגש. בואו נראה מה יצא. אוקיי, תראו כמה שהיא מקסימה. אנחנו נפדר אבקת סוכר. וזהו, יש לכם עוגת מרים פחושה, 5 דקות. לא צריך יותר מזה. פשוט מקסים. יצאה גבוהה, מהממת. כדאי לנסות. מבטיחה לכם שלא תתאכזבו. נתראה במתכונים הבאים. ביי.